ויצא יעקב, לאן הוא יוצא? הוא יוצא לגלות, הוא יוצא מחוץ לארץ ישראל. בעצם יעקב, בתורה, בסיפור של היציאה שלו לחוץ לארץ, הוא כל עם ישראל כולו בדמותו של אדם אחד בלבד. בעצם הוא נותן לנו את הפרדיגמה של מהי הגלות של עם ישראל. מה הוא הולך לעשות שם? הוא בא להוכיח את עליונותו המוסרית. הרי בשעה שיעקב יוצא לחוץ על הארץ, הוא נמצא במצב של נחיתות מוסרית לכאורה. שהרי עשיו, אחיו הגדול, אומר, בעצם גנבו ממני את הזכות שלי. אני הבכור, והוא לקח את ברכתי הראויה לבכור. וכאשר יעקב מגיע לבית לבן, ולבן מרמה אותו, ואז יעקב שואל אותו, למה אתה מרמה? אומר, לא יעשה כן במקומנו לתת הצעירה לפני הבחירה. לא כמו שאתה עושה, שאתה שם את עצמך הצעיר לפני הבכור. אלא אצלנו, אדרבה, הבכור קודם לצעיר. יעקב לא יכול לענות, הוא יודע שאין לו סיכוי לשכנע בדבר עליונותו המוסרית. לעומת זה, כאשר מתחילים להיוולד לו ארבעה בכורות, כאן מתחיל התהליך של התיקון. נולדים לו ארבע בכורות, ראובן, דן, גד ויוסף, כל אחד מאישה אחרת. וכאשר נולד ראובן, ותקרא שמו ראובן, חזל אומרים, מובא ברשי, אמרה ראו מה בין בני לבין בן חמי. זאת אומרת, מה יש בין הבכור עשיו לבכור ראובן. שעשיו, בתור בכור, ממשיך את המסורת של קין והבל, הוא רוצה להרוג את אחיו הקטן. בעוד שראובן, ככה ירוע ברוח הקודש, לא רק שלא יערער על זה שיוסף הופך להיות הבכור, אלא הוא רוצה להציל את אחיו הקטן. ובזה הוא מתחיל להראות תיקון. אצל דן זה עוד יותר, שהרי דן נולד כדי שיוולד יוסף. הרי זאת הסיבה שרחל נותנת את שפחתה בלהה ליעקב. אבל בשביל אישה שאין לה בכלל בנים, כאשר נולד גד, זה כדי שלאה שיש לה כבר בנים, יהיה לה עוד בנים. וכאשר נולד יוסף, רחל אומרת, יוסף ותקרא, אסף אלוהים את חרפתי, ותקרא את שמו יוסף, למור יוסף השם לי בן אחר. זאת הפעם הראשונה בהיסטוריה שיש בן בכור שנולד מאותו אב ומאותה האם על מנת שיוולד האח הקטן. ובזה הוכחה העליונות המוחלטת של יעקב על פני עשיו. ולכן, ויהי כאשר ילדה רחל את יוסף, ויומר יעקב ללבן, שלחני ואליך אל מקומי ולארצי, רשי שם נולד שטנו של עשיו.